Damen und Herren, deshalb haben wir viel zu tun. Alles wird nicht klappen, wenn unsere Daten nicht transportiert werden können. Und deshalb ist es gut, dass es eine Netzallianz gibt, dass es ein Kursbuch Netzausbau gibt und dass wir in einer vernünftigen Mischung, wie Herr Höttges eben sagte, der 3F von Frequenzen, von Förderung und was war das dritte, ist mir doch jetzt entfallen, Herr Höttges, weiß er selber nicht mehr. Na gut, also טוב, אז שמעתם את הקנצלרית שנל שנל, ההסכם הקואליציוני המתגבש בגרמניה, יכלו סעיף נגד ההתיישבות, איתן. לא, זה דבר מדהים, אתה יודע, כאילו, באמת, אני מציע שבהסכם הקואליציוני של מדינת ישראל בפעם הבאה נתערב מה קורה בברלין עם מחירי הקוטג' בברלין, כאילו, אין השוואה יותר טובה מזה. מי אתם בכלל? מה אתם מתערבים לנו? אתה יודע, מדברים על סכסוך עם פולין, על מה שהם עושים לנו, עם החוק, שאפשר לצאת נגדו, ואני יכול להבין את התפיסה הפולנית, למה היא יוצאת עם החוק הזה. על הדבר הזה, מדינת ישראל צריכה להכריז מין משבר דיפלומטי. זה דבר, מה אתם מתערבים לנו? מי אתם בכלל? באמת, מי אתם? איתן, אני מזכיר לך שהאיחוד האירופאי, שגרמניה היא שחקנית משמעותית בו, ההסכם הזה זה הסכמים שממשלת ישראל הנוכחית חותמת. תגיד, אתה מכיר עוד מדינה שעשתה את זה? רגע, בוודאי, באיחוד האירופאי. לא, בהסכם הקואליציוני של מדינה. עכשיו אתה רוצה לדעת למה זה קורה, בואי אני אסביר לך למה זה קורה. הם לא דואגים לפליטים, כל הבעיות של גרמניה נפתרו. אני אסביר לך איך מגיעים למצב הזה. כי הדור הצעיר, הראשון שהיית צריך לצאת להגיד להם, שיחליטו הם מהמדיניות שלהם, אבל אני אומר לך מה הבעיה פה, יש פה משהו עמוק יותר. הדור הצעיר בגרמניה, הרוב המוחלט שלו, מסתכל על ישראל כמדינה כובשת ולא מוכן לקבל את הדבר הזה. וזה תוצאה של הלחץ שמגיע מהדור... זה תוצאה שלכם! תאמין לי, המציאות מגבר עוד בפני עצמה, לא צריך אותנו. גם הם יש את הבעיות עם האסלאם, באמת. קודם כל, השאלה, אתה פשוט מדהים אותי. הדור בגרמניה מסתכל על ישראל ככובשת, סליחה, מי הם? מי הם? מה ההיסטוריה שלהם? מה ההיסטוריה של העם הגרמני? מה הם עשו לנו? מה שכחנו את זה? הם יטיפו לנו מוסר. בזכות השואה מותר לך להיות כובש. זה מין פרוות מין, כשהאירופאים מובשים. אז יש בה להסכם לקונציוני עם המפלגה השמאלנית סוציו-דמוקרטית, הכי שמאלנית שיש. אז אני בהפגנה נגד הפרוות. היא לבשה מימין. אני בהפגנה נגד פרוות. ואמרה, מה יפיתי? וזה מה שהם עושים תמיד האירופאים. ומה אתם מתרגשים כל כך? כולה הסכם קונציוני, לא יקרה עם זה כלום. זה לא שהם ישבו וידונו והחליטו להחרים את כל ההתיישבות. לא, אבל דנה, עצם של נציג של נציגים של מפלגות מאוד שמאלניות. זה הכל. דנה, זה לא משנה, הם לא אמורים להתערב, הם לא אמורים לדחוף את האף, ובטח אם הם היסטוריה שלהם צריכים לשבת בשקט. הם שמו שם גם סעיף לתמיכה כספית באומה. אבל למה קוראים לזה חוק בינלאומי לדעתך? אני מסביר לך. אתה עורך דין, תגידי אתה. אני מסביר לך עוד פעם. קודם כל, הם לא מבינים דבר וחצי דבר בחוק הבינלאומי. אה, אוקיי. כן, אבל דבר שני, יותר ממיכאל צפת. עכשיו, דבר שני, וצריך להבין את הנושא. דבר שני, וצריך להבין את הנושא הזה. יש איזשהו גבול לבושה, גבול לחוצפה. מכם לשמוע הטפת מוסר לעם ישראל. אתם! הם מצביעים.